הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה מספר 4 בבראשית, זוהר חדש, עמודים י' עד י' ב'. השיעור הזה הוא מסיים ללמד אותנו על המרכבה הג' שהיא יסוד הב'. למדנו בי' עצמה שיש לה ג' בחינות. שהיוד עצמה יסוד כתר וחוכמה שנשארו במדרגה בעת קטנות. והמרכבה דאגוז שמתחת היוד היא הפרסה שמחלקת את המדרגה. והאגוז למדנו שהוא בבחינת דבק בלי גר לעולם. אפילו שיורדת אחר כך ממנו המלכות. למקומה עצמה. ומרכבה השלישית, למדנו באותיות שהיא גר ושיורדת המלכות מן האגוז למקומה עצמה. דהיינו, כגימל הבחינות שנתבארו בהאלף, שבאלף למדנו גם, שיש יוד למעלה, האלכסון והיוד למטה. אז הוא אמר שגימל הבחינות של היוד הן לא דומות לגמרי לבחינות האלף. למה? שלמדנו שבגימל, מה הוא רוצה להסביר לנו על גימל המדרגות שביוד? שם השורש לגימל המדרגות שבאלף. הוא אומר בשורשים, הם לא בחינה אחת כמו באלף. באלף כולם היו בחינה אחת, שהיא עוד אחת, עוד אלף. אבל ביוד הם גימל מדרגות מיוחדות, שהם נקראים אבא ואמא. אבא ואמא אילן אולי שם יותר מדויק, כמו שמגדיר את זה בחלק יוד. ויסות האלף ויסות הבית. אז אם הם לא אותו דבר כמו ג' לבחינות שבאלף, שזה י' למעלה, האלכסון וי' למטה, אז למה אתה משווה אותם? אומר כי אני רוצה להורות לך על השורש, על המקור של כל אחד מהבחינות של האלף. ולכן הוא מספר לנו פה עניין חשוב בהתחלקות של 10 ספירות של בינה. זאת אומרת, יש מדרגה, כמו האגוז שלמדנו באלף, שהאגוז זה הפרסה, שהוא כמו גז, כמו חותך. אז יש מדרגה כזאת, שגם לא מקבלת גר לעולם, כמו הפרסה הזאת. מי הם? זה אבא ואמא אילאין, שנמשכים מגר דבינה. אבא ואמא אילאין, יש שם חוכמה, אפילו חוכמה סתימה. הם יכולים לקבל כשהם עולים לאריך האנפין, אבל הם לא משתמשים בחוכמה הזאת, כמו תכונה של גר דבינה. וזה לא שבגדלות הם יתחילו להשתמש, הם לא משתמשים בתכונה הזאת. לעולם, עד גמר תיקון. לעומת זאת, העשר ספירות דבינה בעולם הצילות מתחלקות לשתיים. בגלל הפרצוף השני נקרא יסוד, שהוא מחזה ולמטה, של הבינה. למה הם התחלקו? כי היה בהם שלמות וחוסר שלמות. גר דבינה היא שלמות. למרות שלא מקבלת חוכמה, כי היא לא רוצה להשתמש. במצב הקבוע שלה היא לא מקבלת חוכמה. כשהיא עולה לריחן פין היא מקבלת חוכמה. אבל אפילו שהיא מקבלת חוכמה, היא לא מורידה את ההיטתה מנקבי עיניים, והיא תמיד נשארת בחסדים מחוסים. ויסוד זה פרצוף מיוחד, שכן מקבל חוכמה, אבל בעולה ויורד. אבל אפילו שהוא מקבל חוכמה בעולה ויורד, לא הוא שנותן את האור חוכמה לתחתונים. אז הוא מקבל אור חוכמה כשהוא בגדלות, והוא נותן לעוד פרצוף שנקרא יסוד הבית, או כמו שלמדנו בחלקיות תבונה ג' שממנה מושפע האור לתחתונים. מה ההבדל בין יסוד שיש להם חסדים
לבין אבא ואמא שגם יש להם חסדים. התשובה היא שהחסדים שלהם הם שונים. יש חסדים שבאים מצד המקור, שזה בינה. אז המקור של החסדים נותן שלמות. זאת אומרת, כשיש את המקור הזה של החסדים, אם זה היה לאדם, אז זה מרגיש שלמות, הוא לא היה צריך שום דבר. אבל אם יש חסדים שהם נקראים חסדים של וק, אז למדנו שזעירן פין, למשל, בדלת בחינות דור ישר, שיש לו חסדים גם כן. אבל החסדים שלו לא נותנים שלמות. למה? כי יש שם רצון לחוכמה, אז הוא לא מסתפק בחסדים. ובאמת נשאלת שאלה, מדוע החסדים האלה לא מאירים לו מספיק שלמות? גם כי החסדים האלה הם חסדים של ורק. אז כדאי לזכור את המושג הזה גם להמשך, שיש חסדים של גר שהם נותנים שלמות, יש חסדים של ורק שלא נותנים שלמות. אז בזה שונה יסוד הבית. יסוד א' מאבבים. ויסוד הבית היא מדרגה הגימל דסר ספירות דבינה. מאיפה יש לך עוד מדרגה? הרי לקחת את האבא ואמא, את הבינה, חילקת אותה לשתיים. לגר דבינה וזה דבינה. וקראת להם אבא ואמא ויסוד. למה עוד אתה רוצה לחלק את המדרגה? אז הוא אומר שיסוד הבית הוא פרצוף מיוחד כמו זיווג שעושה התחתון לעליון. כך הבינה הייתה צריכה לעשות זיווג כדי לתת לזירן פין ולוק והייתה הערה. אז יצא פרצוף מיוחד שנקרא יסוד הבית, שהוא מותאם לתת לתחתונים את הערה. הוא נובע מיסוד א' כמובן, אבל הוא רק ממנו אפשר לתת לתחתונים. עכשיו הוא בא לדבר איתנו בשיעור הזה על המרכבה הזאת, על... ויש לזה חשיבות גדולה. אתן לכם דוגמה אולי בערכי האדם שאפשר להבין את זה טוב יותר. למשל, אני רוצה עכשיו להעביר לחברי ראובן איזושהי ידיעה. אז יש דברים שהם סתומים לגמרי, שהם נמצאים אצלי, אבל אני לא משיג אותם אפילו בשם, כי הם סוג של השראה, סוג של מחשבה עליונה, שאני לא יכול אפילו להגדיר אותה בשם. למה? כי אני לא משיג אותה ממש, כי החוכמה שם לא מושגת. זה כנגיד אבא ואמא אליי. יש את יסוד הבית שאני כבר מבין לעצמי. אני מבין מה זה אומר. זה נקרא יסוד הבית. אבל אם אני רוצה להסביר את זה לחברי ראובן, אז אני צריך להלביש את זה בכאלו מילים, או כזאת אווירת נפש, או כאלה ערכים שמתאימים לחברי ראובן. את מה אני מלביש? מאיפה זה נובע? ממה שאני הבנתי. אם אני לא הבנתי כלום מהדבר, או לא הבנתי כראוי את הדבר ביסוד האלף, שהיא הבנה עצמית, אני לא יוכל להעביר את זה ליסוד הגימל, שזה מה שאני רוצה לייצר אצלי, את דרך ההסבר של אותו דבר לתחתון ממנו. הצורה הזאת היא הרבה פעמים חסרה לחלק מבני אדם, שהם לא יודעים להסביר את הדבר למישהו אחר. הם מרגישים שהם מבינים. אז יש אמרה כזאת שאנשים אומרים, שאם אתה לא יודע להסביר, זאת אומרת שאתה לא מבין. אבל זה לא לגמרי נכון. אלא שצריכים לומר שזו תכונה מיוחדת, וזה נקרא יסוד הבית. על יסוד הבית הזאת, שהיא דרך ההסברה, דרך הנתינה לזון ולנשמות הצדיקים, אומר, בעצמה יש גימל בחינות. זאת אומרת שגם בה, בדרך ההסברה שלי, של הוצאת הדברים לתחתונים, יש גימל מדרגות שנקראים עיבור, יניקה ומוחין. זאת אומרת, אני צריך לאבד את הדבר אצלי, אחר כך להוציא את זה באופן חלקי, ואחר כך להוציא את זה באופן שלם. שבכל אחד מהם הם נקראים פרצוף, חבד, חגד ונהי, שהם נקראים גם גימל קשרים. במה זה תלוי? זה תלוי במסך. בכל אחד מהם מפרצופי עיבור, יניקה ומלכות, יש קטנות וגדלות. אז אם המסך עומד בנקבי עיניים, אז זה מצב הקטנות. זאת אומרת, כשאנחנו רואים שיש מצב קטנות וגדלות בכל אחד מהבחינות האלה,
אז חוץ מזה שזה אצלי צריך לעבור הבשלה פנימית, איך אני מסביר, ואחר כך אני צריך לתת לזה קצת, להסבר שלי, שהוא לא רק הסבר שורשי, אני צריך לתת לו קצת נפח, נפח, כדי שכל ההסבר שלי יהיה כזה, שיש בו אחיזה גם לצד האחר. וזה יהיה ניקה. ואחר כך אני צריך גם להביא אותו לאהבה, זאת אומרת, בכל אחד מהבחינות האלה יש עיבור יניקה ומוחין, סליחה. בכל אחד מהבחינות האלה יש קטנות וגדלות. מצב הקטנות, זה תלוי במסך, אם הוא נמצא בנקווה עיניים. זה ברור שיותר מדי פרטים. אז עוד פעם סדר. יש את ההשראה העליונה, אבא ואמא אילן. יש את ההסבר לעצמי, יסוד א'. יש את היכולת להסבר לתחתון, יסוד ב'. עכשיו אנחנו מתעסקים ביכולת להסבר לבן אדם האחר. במקרה הזה זה התחתונים, לזון ולנשמות הצדיקים. בהסבר הזה יש בו ג' בחינות של עיבוי ניכר מוחין, כשכל אחד מהם מתחלק לקטנות וגדלות. כשהקטנות והגדלות תלויים ואם המלכות נמצאת בנקווה עיניים, או שהיא ירדה כבר לבחינה של הפה, שם עושים ציפון. אז לכן יש קטנות וגדלות בכל אחד מהמדרגות הללו. עוד רוצה להוסיף, שגם בהסבר לשני ביסוד הגימל, יש כמה מדרגות של גדלות. יש גדלות מצד בינה, גדלות מצד חיה וגדלות מצד יחידה. אבל לזה הוא לא נכנס פה. האמת, גם בחלק י' הוא לא נכנס לזה, מזכיר את זה קצת בחלק ח'. אם כך, זה מאוד מעניין שכשאנחנו מבינים שזה ככה, בי' בבינה, אומר, אבל תראה, באלף הם כולם דבר אחד, הם מאוחדים. עוד אומר לנו שמשה רבנו יכול להשיג או השיג את מדרגת הבינה, אבל כדי להסביר את זה לתחתונים זה כבר עניין אחר. הוא אומר, במדרגה הזאת העליונה היא לא נקראת בשם. רק כשבאים להעביר לתחתונים אז אפשר לקרוא לזה בשם. אני חושב שכדאי שנעצור פה בזה, יש פה עוד דברים לדבר מצד משה, לזה מדרגות הגיע, אבל מכיוון שזה הסבר פה הוא, נגיד באופן כללי שהוא הגיע לבינה, למדרגת בינה, אבל הוא עצמו הגיע למדרגת בינה וכלפי התחתונים, כל המדרגה הזאת עוברת לאט לאט, גם דרך נביאים אחרים, דרך יהושע, דרך שאר המדרגות, עד גמר תיקון, כשיבוא גמר תיקון, אז נוכל כבר לקבל את החב"ד של המדרגה, ואז הכל יתאחד לאחד, אבל זה כבר הוא לא מביא את כל העניין הזה פה, אז אנחנו לא רוצים להחריב בזה. בעזרת השם, אחרי שלמדנו על בחינת היוד, נלמד במאמר הבא על הידי הוויה. עד כאן היום, תודה.